אני אגבר את הכל כדי שישמעו אותי גם בצד השני. רציתי להגיד דברים שאני זוכר על סבא באמת, בעיקר בשבתון שהוא היה אצל אבא שלי. אז קודם כל חיפשתי פסוק מהפרשה שנוכל באמת לקשר שקשור מאוד לסבא. וראיתי שכתוב בפרשת החלמות, שזה גם הפרשת בר מצווה שלי, בפסוק בפרק י"ח, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם אני השם. אז רש"י אומר על הפסוק הזה, רש"י מפרש וחי בהם לעולם הבא, שאם תאמר בעולם הזה ועל סופו הוא מת. אז חפץ חיים אומר על העניין של הקפדת המצוות, הוא מביא בעצם משל למלך שהיה לו ארמון עם שדה מפואר ומשובח, ויום אחד בא כסיל השדה והחל לשפוט את הגדרות מסביב. המלך ראה את זה והדליק. למחרת בא אותו האיש שוב והתחיל לעקור את הפירות שבחצר, אבל המלך שתק ונעזר לסבלנות הוגנת. ביום השלישי אותו אדם בא שוב לשדה, עקר ענפים, עקר עצים שלמים, המלך כעס עליו וציווה להענישו כראוי. אומר החפץ חיים שהמלך בממשל הוא מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, והאיש העזיק הוא מי שמזלזל בדברי חכמים ובגזרותיהם, ולאחר מכן הוא הורס את הגן שזהו התורה ובנוסף את הפירות שהם המצוות. ומסיים על חפץ חיים ואומר שהאדם הנבון הוא מי שאומר תודה לגן, הוא משתמש בו ולא הורס אותו. אז חשבתי שסבא יוסי הוא דוגמה בעיניי לאדם הנבון. הוא היה מאוד מקפיד על שמירת תורה ומצוות. כל הזדמנות שהיה לו הוא היה פותח ספר ולומד תורה. אחרי שהוא הפסיק בעצם לעבוד, הוא הקדיש את לימוד תורה את רוב שעות היום. שבת הייתה משהו מאוד חשוב בשבילו, וזכיתי לחוות בסעודות שבת שהוא היה אצל אבא שלי, שהסעודות היו תמיד מיוחדות מאוד, גם בזמרות וגם באווירה של הקדושה, וממש ברמה שהוא היה אומר לנו שאו שאתם שרים זמרות שבת, או שאתם אומרים איזה משהו כבר תורה או משהו, אם לא, אל תדברו, כי אם כן הוא פשוט היה קם והולך מאמצע השולחן. זה הגיע לאבא, שעשה את זה לחברות שלי באופן קבוע. זכיתי דיבורים דברי תורה? באופן אישי זכיתי שהוא היה ישן בחדר שלי ולומד שם, והייתי שומע אותו גם לומד בחדר שלי וגם עושה סעודה שלישית. זכיתי להתפלל עם סבא יוסי ועם אבא שלי בבית כנסת סב, שסבא מאוד אהב ומאוד היה מחובר אליו, וגם לתפילה עם כל הניקונים החסידיים, והיום השם ממשיך שם, טוב לנו. לצערי לא זכיתי לשמוע את סבא יוסי כבעד ומילה, כפי שאבא שלי סיפר לי לאחרונה, בעצם איפה הוא היה מרגש בעיקר בתפילות הקהל והגשם, הוא היה עומד לפני התיבה. אבל אני כן בטוח שכמו שרש"י פירש, שגם לאחר שירתו, התורה והמצוות שסבא יוסי כן עשה וכן בעולם הזה, הם בעצם יחיו אותו בעולם הבא, ובאמת מי ייתן שימלץ יושר גם על עם ישראל וגם עלינו, על החדים, על הבנים. אמן. אני רוצה להוסיף עוד דבר אחד.